שלום לכם וצהריים טובים, תודה שהצטרפתם אלינו ל-20 לייב, אני שי רוזנגרטן, מגיש ועורך פה בערוץ, גם את המבזקים וגם תוכנית חדשה שהתחלנו ממש השבוע, תוכנית שנקראת שלוש ברשת, ובה אנחנו מנסים טיפה להבין מה קורה ברשתות החברתיות. אתם כמובן, כמו בכל יום בפורמט הזה שלנו ב-20 לייב, מוזמנים לשלוח לנו כל מיני תגובות, שאלות, טענות, מענות. אני כאן עם האייפד שלי ואוכל לראות בדיוק מה עומד על סדר היום ומה תרצו לדעת. אם נתחיל לדבר ברמה הכללית, היה לנו יום מאוד מאוד עמוס, גם שבוע יחסית עמוס, ממש לפני זמן קצר, צהל התחיל לפעול על מנת להרוס את בית הרוצח של אסתר אורגן. היה לנו גם תגובה של היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, שאמר בוועידת בשבע, שבעצם הוא דואג מההתבטאויות ומהמתקפות על מערכת המשפט. במקביל, בגץ גם התערב פעם נוספת בקבלת ההחלטות ובמשילות שלנו במדינה, והחליט לפסוק שלא תהיה ועדה לבדיקת פעילותו של מחש. אז ברמה הכללית נתתי לכם איזשהו ספתח כזה שאתם יכולים באמצעותו לנסות ולהגיב, להגיד פחות או יותר אולי מה אתם חושבים. אליהו כהן רושם צהריים טובים, אז צהריים טובים גם לך. חברים, אתם יכולים להתחיל עוד פעם לשלוח לנו כל מיני שאלות. אנחנו נמשיך עם מה שהיה לנו פחות או יותר על סדר היום. חינוך, גם זה היה לנו במהלך היום. תגידו מה אתם חושבים, מה דעתכם על פתיחת מערכת החינוך? כולנו יודעים שהסגר הזה היה סגר מאוד מאוד מתיש, הסגר השלישי במספר. בסופו של דבר הוא נפתח לאחר חיכוכים מאוד משמעותיים בין כחול לבן לבין הליכוד. החליטו לפתוח, המתינו ממש עד ליום חמישי על מנת שיוכלו לפתוח את מערכת החינוך, והנה אנחנו מוצאים את עצמנו בנקודה שממש מחר אנחנו לקראת פתיחה בערים הירוקות, הצהובות וגם הכתומות. אז מה אתם אומרים? יש לכם אולי ילדים שהולכים לבית הספר מחר, לגנים? מה אתם חושבים לגבי הנושאים הללו? אנחנו רק נתעדכן לאט לאט לאט. יש לנו גם הסכם עודפים שהיה לנו במהלך היום, הסכם עודפים בין האיחוד הלאומי לבין הליכוד. גם זה עורר סערה למי ש צפה בחצי שעה האחרונה עם יונתן אוחיון בשלוש ברשת, וראה את כל הוויכוח הסוער הזה בטוויטר, את כל התגובות. מה דעתכם לגבי עוצמה יהודית שחברו אל האיחוד הלאומי וכעת חתמו על הסכם עודפים עם הליכוד? האם מדובר על חבורה של כהניסטים מסוכנים, כמו שמנסים לתאר לנו, שבעצם מדובר כאן באובדן הדמוקרטיה ואקדח מעשן, אולי אם אני לא טועה מה שאמרה מרב מיכאלי? ולכן באמת אני רוצה לדעת מה אתם חושבים, כי אני ברמה האישית לפחות רואה, הנה עוד כאן שלום קטן רושם צהריים טובים אחלה ערוץ, תודה רבה, אתם יכולים להמשיך ולכתוב את זה. ואגב גם שאלות תפנו, מה שהתחלתי לומר קודם, שאני מכיר אגב הרבה מאוד מצביעי ימין שהיו רוצים לראות את סמוטריץ' ואת עוצמה יהודית חלק מהקואליציה, כן? כנראה שיש נבחרי ציבור מאוד מנותקים, אגב גם חלק מהליכוד, אבל אנחנו קיבלנו פה שאלה, בואו נראה אותה, נעלה אותה שנייה על המסך. למה בלד לא הסכימו לדעתך לחתום עם מרץ? טוב, תראה, באופן כללי כל כך נראה מי השם, עמיחי גרמן. אז עמיחי, בעיקרון, תשמע, למה בלד לא הסכימו לחתום על הסכם עם מרץ? אני חושב שאנחנו עדים במהלך כל עשרות שנות קיום המדינה להתבדלות, רצון לבידול מצד המפלגות הערביות. הרי בסופו של דבר מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שיש לנו מפלגות ערביות ומפלגות של שמאל קיצוני יהודי כמו מרץ, שבאופן כללי מאוד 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 דומות באידיאולוגיה שלהן. ממש אפשר לומר שהן באמת יכולות לחתום על הסכמי עודפים כאלו ואחרים. אבל עדיין הם לא חותמות על הסכמי עודפים כאלו ואחרים. אגב, גם בלד כרגע חלק מהרשימה המשותפת. הסיבה לדעתי היא שבסופו של דבר לא משנה
כמה המפלגות היהודיות או הציוניות, למרות שאני לא יודע כמה אפשר לקרוא ככה למרץ, לא משנה כמה הם יבואו וינסו להתקרב לאותן מפלגות ערביות, בסופו של דבר אותו בידול ערבי שאנחנו רואים מאז 48, אפילו לפני קום המדינה, אותו בידול ערבי הוא מה שמכתיב באמת את הטון, והם לא רוצים הסכם החתימה עם הסכם חתימה ופיצול מנדטים עם המפלגות היהודיות. אני לא חושב שזה בחירה לגיטימית שלהם, אבל זה גם מראה שלא משנה כמה אתה מנסה להתקרב אליהם, בסופו של דבר אנחנו יודעים לאיזה צד הם מכוונים. בואו נראה מה עוד יש לנו כאן, עוד תגובה. יש לנו את מיה שקט שכותבת, מעדיפה את בן גביר ובצלל פי מיליון מהעבודה, לפיד, סער ובנט. בדיוק כמו שהתחלתי לומר קודם, יש באמת גם הרבה מאוד מחבריי הקרובים שאומרים שמבחינתם בצלל סמוטריץ' וגם בן גביר ממש ממש לא מוקצים מחמת מיוס. להפך, היו רוצים לראות אותם. בכלל, אני חושב, אתם יודעים, יצא לי גם על זה לכתוב לא מעט ברשתות החברתיות, וגם לאנשים אחרים. אני חושב שהימין של פעם, אותו ימין שמנסים למכור לנו כעת, של גדעון סער, שמנסה כל הזמן להזכיר לנו את מנחם בגין וחברי הליכוד הישן, אומרים שהיה פעם ימין ממלכתי, ימין אחראי, ימין שלא תוקף את מערכת המשפט, ואני חושב שמצביעי הימין והמחנה הלאומי מאס בהתנהגות הזו. אם בוא נגיד את זה ככה, בהתחלה ניסו נילויות מאוד עדינים, מאוד פוליטיקלי קורקט, ללכת בין הטיפות ולא לנסות לטלטל את המערכת יותר מדי. אני חושב שאנשים כמו איתמר בן גביר וכמו בצלאל סמוטריץ' הם אנשים שבאמת מבטאים את הרצון העז של מצביע הימין ומצביע המחנה הלאומי לטלטל את המערכת, להגיד עד כאן, אנחנו כבר לא ילדים טובים, עכשיו אנחנו, הגיע הזמן שלנו לעשות בלגן, לא רק השמאל יכול להיות קיצוני, גם אנחנו יכולים לתת פה איזשהו משקל נגד קיצוני, תגדירו מה זה קיצוני, לדעתי, לטעמי האישית, אדם קיצוני הוא אדם ש, או פוליטיקאי או מדינאי, שבאמת מתכוון לעשות את מה שהוא אומר, ולא רק מן השפה אל החוץ, ובכל זאת, באמת אני מצטרף למה שמיה שקד אמרה כאן, ובאמת, יש הרבה מאוד אנשים שחושבים כמוך ושחושבים שאיתמר בן גביר הוא תוספת ראויה ביותר לקואליציית הימין. אנחנו רוצים להמשיך. הנה יש לנו גם את, נראה, יש לנו גם את בן יהודי שגם רושם עדיף עם בן גביר, לפחות בן גביר משכיל ולא כמו לפיד בלי בגרות. אגב, גם זה נכון. יש לנו הרבה מאוד צביעות מצד המחנה מרכז שמאל. הרבה מאוד אנשים מאותו מחנה מנסים כל הזמן לצייר את עצמם כאליטה, כאנשים המשכילים יותר, כאנשים שיש בהם איזשהו תוכן, אם נשווה את זה לעגלה מלאה ועגלה ריקה, הם משכילים, הם יודעים, הם חכמים, ואותם מצביעי ימין ואנשי ימין הם כמובן בבונים, אנשים שלא מבינים למי הם מצביעים, בנימין נתניהו הוא אותו מושחת לכאורה שעובד עליהם, והם פשוט מצביעים מכוח האנרציה, לא ולא, אנחנו רואים אנשי ימין משכילים, חכמים, בין אם משפטנים, דוקטורים למקצועות כאלו ואחרים, אנשים באמת שיש מאחוריהם קילומטראז' ארוך מאוד של עשייה, והם אנשים שמשכילים אפילו יותר מהרבה מאוד חברי כנסת. נתנו את הדוגמה של יאיר לפיד, שהוא דוגמה קיצונית, ובאמת בן אדם אפילו בלי בגרות. אז אני חושב שבאמת אנחנו יכולים לבוא ולומר שהנבחרות של המחנה הלאומי הן נבחרות מאוד מאוד איכותיות, וזה משהו שגם את זה אפשר לבוא ולהציג לרעבה. נמשיך עם התגובות שלנו. יש לנו כאן את אורד רשף. בואו נראה את התגובה שלו. לא קיצוני, אקטיביסטי, כי מי שעומד מולנו הוא אקטיביסט. אז זה נכון, גם הדבר הזה הוא בעצם המשך למה שאמרתי קודם. אתם יודעים, בתקשורת הממוסד יותר בערוצים משמאלה אלינו, הרבה מאוד פעמים מתארים אנשים רבים בתור ימין קיצוני, ימין קיצוני וכולי, פחות תשמעו את המושג שמאל קיצוני. ברמה הכללית אני יכול לומר לכם, אני, שי, לא אוהב את המושג הזה קיצוני או לא קיצוני. לדעתי,
יש שני סוגים של מדינאים, יש שני סוגים של פוליטיקאים. יש את אותם פוליטיקאים שהם פרגמטיים יותר, נגיד את זה ככה, אותם אנשים שתשמעו אותם הרבה פעמים לקראת בחירות, בקמפיין בחירות, אומרים, אני אעשה כך, אני אעשה כך, אני מבטיח כל מיני הבטחות של בחירות. בסופו של דבר, כשהם יבואו מול מבחן המציאות, הם יגידו, כן, אבל המציאות לא מאפשרת, אבל אי אפשר לעשות את זה, צריך להתחשב בשיקולים של מדיניות חוץ, וצריך להתחשב בשיקולים של ארצות הברית, ואני לא יכול לעשות את זה, ואני לא יכול לעשות את זה. בסופו של דבר, כובשים פנימה את מה שהם רצו לעשות, ואנחנו נשארים עם אותם הבטחות של בחירות. מהצד השני, יש את אותם מדינאים ופוליטיקאים, שהרבה מאוד פעמים קוראים להם הקיצוניים, אלה אותם אנשים שברור לכל, בוא נגיד למשל עם איתמר בן גביר, אגב גם בשמאל הקיצוני ובמפלגות ערביות, ברור לנו לחלוטין שמה שאותם מדינאים או פוליטיקאים מהסוג הזה, מה שהם אומרים, כנראה שהם יקיימו, לטוב ולרע אגב, גם בזה צריך להתחשב. אנחנו ממשיכים מעלה, יש לנו תגובה יחסית קצרה, של אתי אדר שרושמת מנדלבליט שהתפטר, פשוט ככה. זה גם המשך למה שהתחלתי לומר קודם, להסיפתח הקודם. מנדלבליט, ממש ממש לפני מספר שעות, התארח בפורום כינוס של ועידה של בשבע, לדעתי, התייחס, הראינו את זה גם במהלך המבזקים, ומה שהוא אמר, תוקפים את מערכת המשפט, יש לנו בעצם מתקפה חזיתית על הפרקליטות, על יד בן ארי, ואי אפשר לתת לזה, אי אפשר לתת לזה להימשך. מהצד השני, במקביל, כמעט במקביל, בית המשפט העליון פוסק ממש היום בתגובה לעתירה של עמותה כלשהי שלצערי שכחתי את שמה, שבאותה עתירה הוא אומר בעצם שאסור להקים ועדת חקירה לבדיקת הפעילות של מחש. זאת אומרת, אלו בעצם דמעות תנין. גם את זה יצא לי לכתוב אגב ברשתות, דמעות תנין, מצד אחד מגיע אביחי מנדלבליט וגם כל אותם פרקליטים משפטיים ואומרים, תוקפים אותנו ומנסים לעצור את צעדינו, אומרים לנו אל תעשו כך ואל תעשו אחרת. מהצד השני ממש, אותם אנשים, אותם משפטנים, אם זה בפרקליטות ואם זה במשרד היועץ המשפטי לממשלה, ממש לא... הם אפילו לא שוקלים האם לנסות להתערב או לא להתערב במדיניות של הממשלה, הם פשוט מתערבים, ואז כולם לכאורה בשמאל מופתעים, למה הימין תוקף את אותם משפטנים, את אותם אנשי היועץ המשפטי, אי אפשר לעשות את זה. אי אפשר מצד אחד לבוא ולומר, אתם תוקפים אותנו על פעילות כזו ואחרת, ומצד שני לקחת לבוחרים את הכוח מהידיים. אנחנו הבוחרים, אנחנו העם, ואותו מחנה ימין שרוצה בסוף לראות את המדיניות שלו מיושמת, רוצה שבאמת הדברים האלה יושמו, ואין פלא שהוא תוקף. אנחנו ממשיכים מעלה עם תגובה אחרונה, ולאחריה נצא להפסקה קצרה. יש לנו את אברהם עטיה, אני מקווה שאני מבטא נכון, אז אנחנו רואים את התגובה שלו, למה לא ממשיכים את הסגר, יש עוד הרבה אנשים שהם מספיקים. אני לא בטוח שאני מבין את הכוונה, אבל אם נלך אל השאלה בגדול, למה הפסיקו את הסגר בעצם, למה לא ממשיכים את הסגר, אני יכול לומר, א' כל, אנחנו רואים שבארצות אירופה, שהרבה מאוד פעמים ניסו להשוות אותנו, אם אתם זוכרים, באולפנים מקבילים, ניסו להשוות אותנו לגרמניה, אגב, גם דיווחנו על זה היום, בגרמניה למשל, כן מעריכים את הסגר עד אמצע מרץ, למה אצלנו לא ממשיכים? בניגוד לעמדתו של, של ראש הממשלה ושל שר הבריאות אדלשטיין, הייתה לנו את הסוגיה ואת הוויכוח עם כחול לבן, לצערי הקואליציה מאוד מאוד לא יציבה, למעשה היא כמובן כבר התפרקה, אנחנו הולכים לבחירות, אבל בסופו של דבר יש לנו ממשלה פריטטית בין כחול לבן לבין הליכוד, וכשבני גנץ וחבריו בכחול לבן אומרים שהם לא מוכנים מבחינתם, יארג ובל יעבור, הם רוצים להפסיק את הסגר עכשיו, ולפתוח את החנויות עכשיו, ולפתוח את החינוך עכשיו, ולא משנה מה נתוני התחלואה שלנו, וכמה בתי החולים ומחלקות הקורונה מפוצצות בחולים, אותם זה לא מעניין, והיועץ המשפטי גם מגבה אותם, ורוצה לנעול את נתניהו, גם את ההתבטאויות האלה אנחנו שמענו, אך כשיש לנו את הדבר הזה, לצערנו ידי הממשלה, או אלה שמצדדים בהמשכת הסגר, בהערכת הסגר, הידיים שלהם כבולות, ולמעשה בעל כורחם אנחנו יוצאים עם כל השיקולים העזרים הללו שלטעמי יש בהם הרבה מאוד שיקולי בחירות. אנחנו חייבים להפסיק את הסגר כעת, לפתוח אותו.
ואני ממש מקווה שהדבר הזה לא יגרור עלייה דרמטית בתחלואה, למרות שדוחות אמן בנושא, דוח אמן לדעתי גם שהתפרסם היום, אומר שצפויה לנו עלייה חדה מחודשת של התחלואה. אני מאוד מקווה שזה לא יקרה. אני מאוד מאוד מפציר בכם לשמור על הבריאות שלכם, לעשות מה שאתם צריכים, ללכת ולהתחסן. זה באמת חשוב לומר את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ללכת להתחסן, לשמור על עצמכם, לשמור על ריחוק, לשים מסכה, על מנת שאתם לפחות תוכלו לשמור על בריאותכם. ועם המסר הזה אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרצרה, ומיד אחריה נשוב עם עוד שאלות שלכם אלינו כאן, 20 לייב, להתראות בינתיים. שלום לכם, חזרתם אלינו 20 לייב, אני שי רוזנגרטן, אנחנו נמצאים איתכם ממש עד 3:55. בזמן הפסקת הפרסומות הקצרצרה עברתי על מעט מהתגובות שלכם, ראיתי תגובה האמת מטריסה, ואני רוצה להעלות אותה. אתם יודעים, אנחנו צריכים לתת את הבמה גם לאנשים שלא תמיד אנחנו מסכימים איתם. בואו נראה את אותה תגובה שקיבלנו, שבעצם יואל כהן אומר לנו, ביבי מינה את מנדלבליט למזכיר הממשלה שלו. אין לכם זיכרון במוח, אגב, אני לא כל כך מתחבר לסגנון, אבל אני מכבד את השאלה, אני לא מחפש שאלות קלות, ואני יכול להגיד את עמדתי האישית, ולהבנתי, כל מי שחושב שיש כאן איזה שהם מינויים שבעצם הם מינויים שהם פוליטיים וחותרים פנימה ממש לתוך נימי נימיו של אותו יועץ משפטי שממונה, טועה טעות גדולה. ולמה אני מתכוון? אם אנחנו אומרים שיש לנו פה הרבה אנשים, אגב זו טענה שעולה בקרב הרבה מאוד אנשים שכועסים אפילו על בנימין נתניהו, ואומרים, הנה הוא מינה את אותה מסופת פקידים שמנסה לקחת את השלטון. כנראה שאתם לא מבינים איך הדברים עובדים, אגב גם אני לא בקיא ממש באותם פרטים של הליכי מינויים בפרקליטות, אבל אני יכול לומר לכם פחות או יותר איך הדברים מתנהלים. שום פוליטיקאי, גם לא ראש הממשלה, יכול לבוא ולהצביע על איזשהו בן אדם, אגב, לא רק במערכת המשפט, לדעתי, בכל המערכות, ולומר, אני רוצה את הבן אדם הזה, הוא יהיה היועץ המשפטי שלי, אני רוצה את הבן אדם הזה, הוא יהיה פרקליט המדינה, אני רוצה את הבן אדם הזה, הוא יהיה רמטכ"ל וכו' וכו'. הדברים האלה לא עובדים בצורה הזו. כדי למנות תפקיד בכיר כלשהו במשרדים הציבוריים, במיוחד במערכת המשפט, נדרשת ועדת איתור. ועדת איתור שבעצם במתכונת כזו או אחרת בודקת מועמדים, מסננת אותם, בהתאם לכל מיני קריטריונים שונים ומשונים, שאגב, אני לא אומר שוועדת איתור זה דבר לא נכון, רק שהשאלה היא מה הכוח של נבחרי הציבור במהלך האיתור של אותם בעלי תפקידים, ואחרי שיש את אותה ועדת איתור מביאים מועמדים מסוימים, אגב, אנחנו ראינו את זה בסוגיית מינוי המפכ"ל, בסוגיית פרקליט המדינה, הסוגיה הזו כל פעם שווה ועולה. האם באמת לנבחרי הציבור שלנו יש את הכוח לבחור את אותם מנכלים של המשרדים שלהם, היועצים של המשרדים שלהם, היועץ המשפטי לממשלה? אז לא, בנימין נתניהו אמנם לכאורה ברמה הכוללת, נקרא את זה ככה, אני מניח שחתימת ידו נמצאת אולי על איזשהו תופס לגבי מינויו של אביחי מנדלבליט, אבל הדברים לא עובדים בצורה הזו. בסופו של דבר, אם אנחנו מדברים על נבחר ציבור, כל נבחר ציבור, הסירו דאגה מלבכם, זה לא משנה אם זה היה נתניהו, וזה לא משנה אם זה היה ראש ממשלה אחר מהימין או מהשמאל. אם הוא היה צריך למנות יועץ משפטי או פרקליט מדינה כזה או אחר, הוא היה צריך לחכות לוועדות איתור כאלו ואחרות, להמלצות כאלו ואחרות בסקטור הציבורי, והיה צריך לקבל לידיו מספר מצומצם של מועמדים, ואז מתוכם, בלי שהוא הרבה פעמים פנוי לחקור ולדעת מה עומד מאחורי אותו בן אדם, כי הרי למשל אביחי מנדלבליט כשהוא נכנס לתפקיד, אנחנו לא ידענו את אותה קופת שרצים שיכולה לעמוד מאחוריו, את הדברים, את אותן סוגיות ששי ניצן החזיק מאחורי גבו על מנת ללפות בגרונו, אנחנו לא ידענו, חלקנו לא ידענו את הדברים האלה, יכול להיות שגם נתניהו באותה תקופה לא ידע את הדברים האלה, ולכן לבוא ולומר,
סתם, out of the blue, בנימין נתניהו זה שמינה את, את היועץ המשפטי לממשלה, מה אתם מתלוננים? חברים, הדברים האלה לא עובדים בצורה הזו. הרשת הזו היא רשת, באמת קשה לי לומר ברמה הזו, היא מסועבת אפילו. קשה לבוא ובתור נבחר ציבור, גם היום אנשים חושבים שראש הממשלה, או שהממשלה יכולה פשוט לעשות ככל העולה על רוחה, יש לנו מערכת מאוד סבוכה, שבאמת לדעתי אין לה אח ורע במדינות מערב אחרות, ולכן הדברים האלה עובדים בצורה הזו, ולבוא ולומר ולפתור מאחריות ולהגיד, הנה נתניהו זה שמינה את אביחי מנדלבליט, מה אתם מתלוננים? הטיעון הזה הוא באמת לא מחזיק מים לטעמי. אנחנו נלך לעוד איזושהי תגובה אחרונה, כי זמננו קצר, נסה לענות עליה, אני מקווה שיהיה לנו זמן, ואנחנו נמשיך. בואו נעבור הלאה. נעשה סנד, הנה יש לנו את אביב דלה. למה ביבי היחיד שמורה על חיסון ולא כל השאר? בנט ושר מקשקשים על כלום. מה אני אגיד לכם, חברים? אני באמת לא יודע להגיד לכם את מכלול השיקולים. אני באמת רוצה להאמין, אני באמת רוצה להאמין שכל נבחרי הציבור שלנו היו באמת רוצים בטובת כלל הציבור, לדאוג לרווחת הציבור, לבריאות הציבור, ולכן באמת יש אגב הרבה מאוד נבחרי ציבור שבאמת קוראים, שמרו על ההנחיות, אל תלכו עכשיו להתקהלויות המוניות, תתחסנו, יש הרבה מאוד נבחרי ציבור שאומרים את זה. מנגד, יש נבחרי ציבור שבאמת בצורה חסרת אחריות, פעם אחרי פעם, פשוט קוראים לצפצף על ההנחיות או מטילים ספק בציבור, ואני אגב רואה את הדברים האלה בעיקר אצל ישראל ביתנו, לטעמי גם ביש עתיד, אנחנו רואים הרבה מאוד פעמים, למשל את חבר הכנסת אלי אבידר שמלבה הפגנות, והרבה מאוד אנשים כמו יאיר לפיד שאומר שלא יגיעו חיסונים וכו' וכו', וגם פתיחת הסגר שראינו את הלחץ המסיבי של כחול לבן שאומרים לפתוח את הסגר כאן ועכשיו, מה האינטרס שלהם לומר את זה? אני אגיד לכם מה, לדעתי האינטרס לדחוף לבלגן הזה שאותם נבחרי ציבור מנסים לגרום לו, הם בדיוק כך, הם מנסים לגרום לבלגן, לאנדרלמוסיה, הם מנסים לגרום לממשלה להיראות רע. אם הם באמצעות העידוד שלהם, לא משנה כמה הוא מופקר וכמה הוא חזר אחריות, אם באמצעות העידוד שלהם להתנהגות מופקרת, המצב של המדינה יהיה מצב רע יותר ממה שהוא כיום, זה נכס פוליטי עבורם, אחרי זה אפשר לבוא אל התקשורת, בערוצים כאלו ואחרים, X, Y, Z, ולהגיד, הממשלה נכשלה באלף, הממשלה נכשלה בבית, הממשלה נכשלה בגימל, הנה הנתונים, תראו, המצב לא בסדר, יש לנו עלייה חדה בתחלואה, ואז באים בטענות לא אל אותם אנשים שבאו בעצם וקראו לאותה התנהגות מופקרת לפתיחת הסגרים, לפתיחת החינוך, ששה ביטון שאמרה לנו אי שם בעבר שלא יגיעו ל-600 נדבקים מומתים ביום, מה פתאום זה לא יקרה, איך אתם יודעים שהדבר הזה יקרה? ואז בסופו של דבר, כמה חודשים אחרי שאותם אנשים רואים בדיוק לאן אותם המלצות שלהם הביאו אותנו עד הלום, הם ברוב חוצפתם עוד מסוגלים לבוא ולהגיד, תראו את הממשלה, מה הם עשו, או יותר נכון, תראו מה ראש הממשלה עשה, חלקם עוברים מפלגות, עושים משחקי כיסאות כאלו ואחרים, אז למה באמת לא כל נבחרי הציבור ולא כל הפוליטיקאים ככה דוחפים לחיסונים ולשמירה על ההנחיות, כמו שאנחנו רואים אנשים אחרים, כמו שאנחנו רואים את ראש הממשלה, כנראה, בצער רב אני אומר את זה, שכנראה זה מטעמים פוליטיים מאוד מאוד צרים, ואמרו לי שיש לנו עוד ממש מעט מעט זמן, אז אנחנו ננסה לבוא ולענות לכם אולי על עוד איזושהי שאלה. בואו נראה, יש לנו את אביחי מליחי, הוא רושם, מוזר שמרב מיכאלי מגיבה באשר לבן גביר, בעוד היא באה עם מצע מבולבל ועזוי. אגב, לא רק מצע מבולבל ועזוי, אותו מחנה שמאל, אגב, שגם מנסה לחבור, אם גם אפילו נעזוב את מרב מיכאלי לרגע בצד. היא חוברת לאנשים במרץ שחלקם קיצוניים ביותר, ולרשימה המשותפת. אם הם מעיזים לקרוא לאיתמר בן גביר כהניסט וקיצוני ומטורלל ומחבל אפילו, והם באים ומשמיצים אותו, איפה אתם יודעים שאתה מצביע למישהו אחר שבדרך כלל לפחות שלוש אצבעות שמצביעות עליך? איך אתם בעצם מעיזים אפילו לומר דבר כזה? אנחנו רואים את אותם אנשים ואת אותם נבחרי ציבור ופוליטיקאים מהשמאל הקיצוני. מה הם? הם לא תומכי טרור? הם לא אנשים שקוראים להשמדתה ממש של מדינת ישראל כמדינה של הלאום של העם היהודי, מדינה יהודית לעם היהודי? הם לא קוראים לזה? אז באמת אני חושב שמדובר פה בצביעות ממעלה ראשונה, יש פה איזושהי התבשמות שבעצם באה וכל הזמן
לנסות ולצייר את הימין כקיצוני, ואת הימין בתור אותם אנשים שבעצם עושים, מסכנים את מדינת ישראל. לא כך הדבר, השמאל הקיצוני הוא זה שמסכן את המדינה, ובאמת אני חושב שכמו שאנשים פה, הרבה אנשים אמרו פה, אני חושב שבאמת אם איתמר בן גביר ייכנס פנימה, יש לו הרבה מאוד מה לתרום. אם ככה, אז פחות או יותר אלה היו התגובות שלנו לעכשיו. אנחנו לצערי הרב צריכים לסיים כרגע. תודה שהייתם איתנו עד כאן 20 לייב. אנחנו כמובן מתנצלים שלא הספקנו, שאני לא הספקתי לעבור על כל השאלות ולתת מענה על כולן. אני בכל זאת מקווה שצריכתי לענות על חלק מהדברים או על הדברים העיקריים. תודה רבה לכם. מיד אחרינו זמן כנסת עם יערה זרד. הפסקה קצרה ועוברים אליה. להתראות.